Bravo, ciao. Salamoto. Dai, salamoto. מסתכלים, ספיר! גדול, ספיר, גדול! 7-3 ספיר, רזון Happy Razón.
סאפי, תרשום את הגול על בן לולו. מוטי בוסקילה, 8-4. גיא בן לולו. לך, לך! יש! 9-6, כל הכבוד! יאללה, חבר'ה! ענק, בר! יאללה, חילוף! אני שם 60 שתתחילו, נו! ספיר, אני מגדיל עליך. איזה שמאל אור.
דקה 59. עד דקה 70 ואז אתה רץ עד 10. תבוא אליו. יאללה, אתה יאללה, כאילו יופי. שוויון! יאללה בר, כנס 14-14 בר. יש! יש! חבר'ה, אתם משאירים את עדן ואור לבד! שחקן, עדן, טוב מאוד! מוטי, אתה לא טוב, אחי, אתה חייב להבין את זה. יש! מוטי, זה החזרה שלך! Vamos! יאללה, תתעורר, מסתיים, תתעורר כבר! ספיר, כפיים שערות! הלאה, דקה 70, חברים. 7, 4, 17, 14, עד 27. הלאה, 18-14, דקה 76 עד 27, לא נספור. הנה עוד אחד. 19-14, אבן לובי. אי אפשר לעצור אותו! אי אפשר לעצור אותו!
תזהר ממוטי, תזהר ממוטי. אביב, תלך, אביב. יש! 23! יש! 25 מוטי? 24, תן לי. שומע? עזוב, הוא לא מבין כדורגל בכלל. זה גול שלך! זה גול שלך אבא! כל הכבוד. יאללה. לקבוצה יש להגיש שוב פעם לצחוק. הפעם היה יותר קשה, אבל עדיין. מי המצטיין שלכם היום לפני? שנדע. שנדע לא מצטיינת. תכף נדע מי.